שלומך? כבוד גדול. קודם כל, מזל טוב, לא יצא לנו לדבר. מזל טוב, כל הכבוד. איך, את התרגלת כבר לטייטל, ראש העיר ירושלים, אחת הערים החשובות בעולם? תראה, אי אפשר להתרגל לזה, משום שזה באמת העיר החשובה ביותר בעולם. וכל בוקר שאני קם, אני צריך לזכור שאני ראש העיר, ולהאמין בזה, ולדעת שבסופו של דבר זו זכות גדולה, גדולה, שניתנה לי להיות בתפקיד הזה כראש עיריית ירושלים, ולעשות הכל למען העיר ירושלים. מה שמרתק אותי באתגר של ניהול העיר הזה הוא העובדה ש... העיר הזאת מבחינה פוליטית היא באמת אולי העיר הכי מורכבת על כדור הארץ. כנראה, אחת משתיים, שלוש, אולי הכי מורכבת. ועדיין, אתה אחראי על הצד המוניציפלי בה. איך מנהלים עיר שמבחינה פוליטית ודתית וחברתית ורגשית והיסטורית כל כך מורכבת, ועדיין, אתה יודע, יש תשתיות לנהל, יש חינוך לנהל, יש עניינים מוניציפליים. זה כל המיוחד. אנחנו מדברים על 900,000 תושבים. מכל המגזרים שיש, מהחילונים הקיצוניים, שמאליים נקרא לזה, עובר לחרדים, עובר לציונות הדתית. בציונות הדתית יש את כל הזרמים שיש קיימים בירושלים. כל העולם יושב בירושלים. שלא נדבר כמובן על תושבי מזרח ירושלים, הערבים, המוסלמים, הנוצרים, ראשי דתות שונות, כל סוגי הדתות יש בירושלים. ותתפלא לשמוע, בסופו של דבר, אני אחראי על כל התושבים הללו, על כל אחד ואחד שהוא ירגיש שהוא מקבל את מה שמגיע לו מהעיר. וזה תפקיד עם אתגר ענק, אבל עם הרבה הרבה סיפוק. איך מתמודדים עם סוגיה של, אתה יודע, אם ברמת גן רוצים, היה פה קרמל שאמה כהן לפני כמה דקות, אם ברמת גן רוצים לסגור מרפסת, או, זה בסדר, אז אתה יודע, מקסימום שני תושבים יוצאים, אולי 10 תושבים. אם אתה מנסה לעשות איזושהי פעילות, לא משנה אם זה ברובע היהודי או ברובע המוסלמי או בכל מקום אחר, זה היה להפוך להתפתח את תקרית בינלאומית. איך... אנחנו לא מצב כזה של תקריות בינלאומיות. ברוך השם, אני כבר מעל שנה ראש עיר, ותמיד אני ידעתי לפתור את הבעיות עוד לפני שהן קורות. אבל בהחלט, הסוד של רשות העיר בירושלים זה להיות הרבה עם הציבור, לשתף אותם, לומר להם מה אתה הולך לעשות, לשמוע את דעתם. הירושלמים... הם מאוד מאוד דעתנים מבחינת השיתוף. הם רוצים להשתתף. הם יודעים לפרגן, רוצים לעשות, אבל הם גם רוצים להביע את דעתם, ואני בהחלט מקשיב להם. ספר לי באמת על ה... אתה יודע, ירושלים כאמור, שוב, עיר מאוד מאוד מיוחד. ספר לי, נאמר, על הציפיות של תושבי ירושלים מהעירייה שלהם. האם הן ציפיות דומות לאלה של כל תושב במועצה מקומית אחרת, או שאולי... יש לזה ברור, תראה, קומה אני, נוספת. כאחד שאתה בטח מבקר מדי פעם בירושלים, אז אחת הבעיות שהיו ידיעות בירושלים, היו ידועות, זה נושא הניקיון. בניקיון עשיתי מהפך בשנה האחרונה, מהפך אמיתי. העיר הפכה להיות נקייה. אנחנו גרמנו להפרטת שירותי התיעוט של הרחובות. היום זה נעשה על ידי חברות ניקיון, 12 חברות ניקיון לקחו את הטיפול בנושא הזה. אותו דבר לגבי בכלל, פינוי ההשפעה, כל הפעולות האלה, היום אני בהחלט יכול לומר לך שירושלים עיר נקייה וחל במהפך. וזה משהו שהוא חוצה את כלל התושבים, כי אנחנו עושים את הניקיון הזה גם במזרח העיר, גם בשכונות החרדיות וגם בשכונות החילוניות. וכמו שהבעיה הזאת הייתה שווה לכולם, אז היום גם היופי שבניקיון הזה גם שווה לכולם, והתושבים מאושרים מזה. אותו דבר, יש לך את הנושא של בניית יחידות דיור ובניית כלכלה, בניית מקומות תעסוקה. אתה יודע, כשאני התחלתי את התפקיד שלי, 95% תפוסה של משרדים בירושלים. כלומר, גם אם אני רוצה להביא חברה, חברת הייטק, אני רוצה להביא אותה לירושלים, חברה גדולה, לא היה מקום עבורה. אני מתעסק עם זה בוקר, צהריים ולילה בהרחבה משמעותית. של לא מאות, אלא מיליוני מטרים של בנייה של משרדים. בכניסה לירושלים, בגבעת רם, בהערכות צבים, בכל מקום שאפשר, כדי ליצור בסוף תעסוקה. וכשאני אדבר על יצירת תעסוקה, אז עוד פעם, אנחנו מדברים על כלל האוכלוסייה. גם על החילונים, גם על החרדים וגם על הערבים. גם בשכונת ואדי ג'וז בירושלים, בימים אלה אני פועל לבנות שם מגדלי הייטק, כדי שהם יהוו מקורות תעסוקה,
לתושבי מזרח העיר. זהו, איך, יש לי הרבה מאוד חברים שהם תושבי ירושלים, חלקם עזבו את העיר, איך מייצרים גידול באוכלוסייה החילונית בירושלים, בשל האופי שלה שנתפס על ידי אנשים שמתגוררים במרכז ולא מכירים את העיר, mm-hmm. כעיר שהיא מאוד חרדית ומאוד דתית, ויש אנשים במרכז שמפחדים להגיע אליה. תקשיב. מבחינת להתגורר שם כמובן. תקשיב, אני אומר לך, כאחד שהיה תושב במרכז, אני גרתי באזור כאן, אין כמו ירושלים, אני אומר לך את זה מכל הלב, ויש מקום לכולם. זאת לא העיר המאוד חרדית, זאת לא העיר המאוד ערבית, זה עיר שיש בה את כלל התושבים. כשאנחנו מדברים על 900,000 תושבים, אז זה מתחלק לשליש, שליש, שליש. שליש ערבים, שליש חרדים ושליש שאר האוכלוסייה, שזה גם חילונים וגם ציונות דתית וכולם. כלומר, כל שליש פה זה מסה של אנשים. כמה אמרת רמת גן? כמה יש ברמת גן? 100,000? משהו כזה. אז תחשוב שבירושלים אנחנו מדברים על 300,000 תושבים כמו ברמת גן. כלומר, יש פה אוכלוסייה רבה מאוד שכל מה שאתה צריך זה לדאוג להם שיבואו יותר ויותר, ועל מנת לעשות את זה אתה צריך לבנות בירושלים עשרות אלפי יחידות דיור. בעשר שנים האחרונות נבנו כל שנה בירושלים 2,000 יחידות דיור, והיו צריכות להיבנות לפחות 5,000 יחידות דיור. אני מתכוון לעמוד בזה על מנת שבתום החמש שנים הללו אני אהיה אחרי כבר לפחות בין 20,000 ל-30,000 יחידות דיור. המשמעות של 20,000 ל-30,000 יחידות דיור זה עוד 100,000 תושבים שמגיעים לירושלים. אגב, אחד הדברים המשמעותיים בירושלים, שאני חייב לומר שאני מאז שאני נכנסתי לתפקיד, אני גם רואה את זה, זה מערכת החינוך. יש מערכת חינוך בירושלים שכל הורה במדינת ישראל היה רוצה שיהיה לו את זה, שהוא יקבל את זה. יש מערכת חינוך נהדרת ברמה גבוהה מאוד, כמובן שיש גם את החינוך החרדי, ויש גם את החינוך המזרח ירושלמי שגם עליו אנחנו עובדים, אבל כשאני מדבר על תושב שהוא חילוני, ציוני, דתי, שהוא מחפש חינוך טוב לילדים שלו, ירושלים היא המקום הראוי ביותר, ובהחלט אני הייתי אומר שהיא במקומות הראשונים של רמת החינוך הירושלמית. אני מוכרח לסיכום כי הזמן שלנו קצר, אבל מאוד מדויק. לא, אפילו, רק התחלנו ליהנות. הגעתי לירושלים, אתה יודע, זה לא... כן, מירושלים הגעת? בטח. טוב, אבל עשית מצווה, כי זה, אתה יודע, הבאת קצת רוח. לא, לא, שנה הבאה... הבאת רוח למרכז. שנה הבאה, החלטתי, שנה הבאה זה בירושלים. כן, נעשה בירושלים. חבל על הזמן. בבקשה, אני תומך בעניין הזה. בהחלט. אבל שאלה אחת לסיום. היה פה, ישב פה כרמל שאמה כהן. שניכם, הייתם, שחקתם במשחק הפוליטי הארצי. הלאומי. אני לא שיחקתי, הייתי מנכ״ל משרד ראש הממשלה, אני לא חושב שזה מנכ״ל פוליטי. ספר לי על ההבדל בין פוליטיקה לאומית ארצית לפוליטיקה מוניציפלית. איך אתה חווה את זה? שאלה טובה. אז קודם כל, אני חושב שהיתרון הגדול שהגעתי לתפקיד הזה, לאחר שהייתי מנכ״ל משרד ראש הממשלה, ובאמת הכרתי את המערכת הפוליטית היטב, אבל אחרי זה לא הייתי בשום תפקיד פוליטי. אבל זה הבדל בין שמיים לארץ. קודם כל, ראש עיר יש לו שליטה חזקה מאוד על מה שקורה בעיר. כלומר, כל החלטה שלי שאני מחליט, היא מבוצעת, בימים הקרובים היא מבוצעת. אין כזה מצב ששר או ראש הממשלה יש לו איזו מדיניות כלשהי, ואחר כך אנחנו יודעים שהיא מתמסמסת בין משרדי הממשלה או בין הפקידים. פה ראש עיר מחליט החלטה, היא מבוצעת, וזה דבר ענק. את התוצאות אתה רואה באופן מיידי. וחוץ מזה, ראש עיר אני חושב שיש לו יותר אחריות פרסונלית על התושבים עצמם. כלומר, אתה מרגיש בסופו של דבר, סלח לי, אתה אבא של כולם, בוא. אתה צריך לדאוג להם. כשיש לי תושב ירושלים, יש לו בעיה, הוא כותב לי בוואטסאפ, ותאמין לי, לא חסרים וואטסאפים כאלה, מצד אחד, מצד שני, כל תלונה היא תלונה במקום, וגם אני מטפל בזה. אשריך, משה ליאון, ראש העיר ירושלים. תודה רבה. תודה רבה לך. תודה.